חברת רדת מייצגת את חברת קיטלי בישראל. אנחנו רוצים להראות את הבטרי סימולטור ואת הנושא של מדידת פרופיל של סוללה. ניתן לקבל בדרך כלל את פרופיל הסוללה מהיצרן, אך לעתים יש צורך למדוד לבד, וניתן לעשות את זה על ידי SMU או אלקטרוניק לואוד. בצד שמאל אנחנו רואים את הבטרי סימולטור, ה-2281S, שיכול להגיע ל-120 וואט, 20 וולט 6 אמפר, ואת כל המוצרים הנוספים פה, שניתן גם איתם ללמוד סוללה, הם מוצרים שמגיעים לשני ערוצים ב-50 וואט, הספקים נמוכים יותר. עם ה-SMU ניתן ליצור פרופיל של סוללה, או להשתמש כבטרי סימולטור עד 20 וואט או 100 וואט, בצורה דרך המכשיר, ולהשתמש כבטרי סימולטור עם תוכנת הקיקסטארט, ולמטה אלקטרוניק קלאוד, איתה אנחנו יכולים לעשות את הפרופיל בעזרת תוכנת הקיקסטארט. פה אנחנו רואים את הדוגמה שבעזרת SMU, וזה מה שאנחנו נעשה, נדגים יצירת פרופיל בצורה ישירה למכשיר, לא עם תוכנה חיצונית. אנחנו פשוט, יש פה את האפשרות להפעיל את הבטרי דיסצ'ארג' לטובת הבניית סוללה. כרגע אנחנו פה מראים את המסך הקדמי של המוצר, ואנחנו רוצים להתחבר אליו, ואחרי שאנחנו מתחברים כמובן ל-SMU, שזה 2450 במקרה שלנו, אנחנו נפתח את המניו ונריץ מתוך המניו את התוכנה שמבצעת את בניית הפרופיל של הסוללה. אז לוחצים פה על מניו ואומרים על סקריפטים, לעשות run לסקריפט הרצוי. הוא רואה גם את מה שיש ב-USB וגם את הסקריפט האחר. אנחנו נריץ את הסקריפט הפנימי של המוצר, כמובן שאנחנו נאשר שהכל בסדר, לפי הגיידליין, בדיקה מפרונט פאנל, אנחנו נגדיר שיש לנו חיבור של 4 חוטים, כי את זה חייבים לטובת המדידה, ואז אנחנו מתחילים את המדידה, כשאומר לנו שהתחלת המדידה זה בשבע וואט ללא העמסה. התחלנו כרגע את המדידה, אנחנו פה יכולים לרשום הערה לגבי המוצר, לגבי הסוללה הנבדקת, לטובת אינפורמציה למי שאנחנו רוצים להעביר את הפייל, ואנחנו פשוט עושים אוקיי, אומרים לו אנחנו רוצים לעבוד בקונסטנט קרנט, שזה זרם קבוע, נגדיר זרם נמוך יותר כי הסוללה יחסית חלשה, אז ניתן לה 10 מיליאמפר בלואוד, ואז אחרי שאנחנו הקלדנו 10 מיליאמפר, אנחנו נגיד לו אוקיי, ואז אנחנו צריכים להגדיר גם את המתח הפסקה, כי זה מתחיל מהמתח העליון עד למתח של הקאט-אוף, של ההפסקה. אנחנו אומרים שדגימה נעשה כל חצי שנייה, ונתחיל לבצע את ההקלטה. אז אנחנו אומרים לו תתחיל בהקלטה, בבדיקה, ואנחנו רואים את המתח שהוא גם תחת עומס, רואים שהוא מודד את המתח גם V-Open Circuit ותחת Load, וההפרש מתח בחלקי הזרם שקיים נותן לנו את ה-ESR. אנחנו כמובן עוברים במניו ל-Reading Table, ואנחנו רואים את הטבלה של המדידות. שימו לב שכל חצי שנייה הוא מוסיף לנו פשוט מדידה. אז בואו נחזור חזרה ונחכה פשוט עד שהבדיקה כמעט מסתיימת, ואנחנו פה חוזרים מחדש ל-4.3 וולט, רואים שה-ESR עלה, הוא כבר קרוב ל-4 אום. הסברתי לכם איך עושים את החישוב של ה-ESR, בגלל המדידת 4 וייר, זה מה שמאפשר לנו. ובואו נעבור בבקשה להצגת הגרף. אז אם אנחנו עוברים לגרף, אנחנו רואים שכאשר אנחנו הולכים לגרף, אנחנו פשוט נראה את התוצאה של המתח מ-7 וולט ועד ל-4 וולט. שימו לב, פתחתי את הגרף, אני רואה את זה, רואים פה את כל ההתנהגות של הסוללה, ואנחנו חוזרים חזרה כדי לראות את הסיום של המדידה, ואנחנו רואים את זה פה בתוצאות, בבאפר. כשהמתח הוא כבר 4.13, זאת אומרת שאנחנו אוטוטו מסיימים ומגיעים ל-4 וולט. אז אם אנחנו פה נסתכל ונחכה, אנחנו רואים פשוט שהוא אוטוטו מסיים את המדידה. ברגע שהוא מסיים, אנחנו אחרי הדקות הארוכות שהוא ביצע את מדידת הפרופיל של הסוללה, אז הוא פשוט עוצר, ואז הוא אומר לנו את הדבר הבא.
בואו תשמרו את הקובץ לטובת ה-USB. הקובץ שאנחנו עשינו לו עיבוד, אז שומרים ל-USB, הוא יוצר קובץ של 100 נקודות, אנחנו נראה את זה יותר מאוחר. אנחנו רואים לו את שם הקובץ, שאצלנו זה AARR72. הנה עכשיו אני מקליד את התוצאה, את השם הכוונה, ואז אנחנו ממשיכים, ואנחנו, הוא שואל אותנו האם לשמור את כל הפייל של הדגימות, אני אומר לו כן, כי אני רוצה להראות לכם את זה, ואנחנו מסיימים את התהליך, ועוברים, מעבירים את התוצאה, את הפיילים שהגיעו ל-USB, את ה-CSV, למחשב, אנחנו פותחים במחשב את הפייל CSV, ה-AARR72, הפייל הזה הוא מראה לנו את התוצאות למעלה, זה ה-0%, שאז אנחנו ב-4 וולט ומעל 4 אום, ואת כמעט 7 וולט בהתנגדות של 2.7 אום מבחינת ESR, כלומר נותן לנו בהפרשים של אחוז את כל התוצאות. עכשיו אנחנו נעבור לפייל של כל הדגימות, כדי שתראו איך נראה הפייל של כל הדגימות, כולל הסטאפים. ושימו לב שהפייל הזה למעלה מכיל את הסטאפים ולמטה מכיל ESR בכל נקודה ומדידה בכל נקודה ויש הרבה מאוד נקודות, כמה מאות נקודות שמדדנו. עכשיו אנחנו רוצים לבצע הרצה בעזרת תוכנת ה-TSP להשתמש ב-SMU כבטרי סימולטור. נפעיל את התוכנה, נעלה את הפרופיל של הסוללה, אנחנו נעשה אימפורט מ-USB את הפייל שיצרנו, הפייל החדש הזה, זה נמצא בדירקטורי F, שהוא פשוט מכיל את, את הגרפים, את ה-CSV פיילס באקסל, פותחים את ה-AARR72.CSV, אנחנו רואים את שהפייל עולה, רואים את העקומות, זרם ESR ווולטג' וכמובן אנחנו עוברים כרגע לסטטוס של סימולייט בטרי, אנחנו בוחרים את הסוללה, שימו לב שיש אפשרות גם לעשות פה Generate Discharge Model כמו שעשינו במכשיר בצורה ישירה, ואפשר גם לעשות פה Cycle Test שזה תכונה שנוספת. אנחנו כרגע מפעילים את המוצר כשאין לו עומס, ועכשיו אנחנו מחברים לו עומס, והזרם עולה ל-56 מיליאמפר כי שמנו נגד של 120 אום, ושימו לב שאנחנו מתחילים לרוקן את הסוללה, רואים את זה בצד שמאל, רואים בצד ימין את המתח שמוצא לעומת המתח ש מתח סוללה לעומת המתח שיוצא החוצה לנגד, ואנחנו כרגע נעצור, למרות שלא היינו צריכים לעצור, ואנחנו נשנה את ה-SOC ל-20% כדי להראות את הסוללה במצב שהיא כמעט סיימה להתרוקן. בגלל שעצרנו צריך לעשות הפעלה, שימו לב שניתן לשלוט אם זה דינמי או סטטי, סטטי פשוט הוא כאילו כל הזמן נשאר באותו מצב את הסוללה ולא מרוקן אותה, דינמיק זה כאילו אנחנו עושים ממש ריקון של הסוללה, היה אפשר גם להטעין אותה אם לא מחברים מטען בהפוך. זהו, אנחנו רואים פה את הסיום של הריקון של הסוללה קרוב ל-4 וולט, אז כמובן ניתן ליצור קשר לפרטים נוספים עם משה או ליאור מרדת, תודה רבה ולהתראות.